אתה, יונתן שימן. משפטן, אני אופטימי, ואני אוהד הפועל באר שבע, שיכול להיות שבגלל זה אני אופטימי. אני עורך דין בגורניצקי, ואני מרצה בקריה האקדמית אונו. במשפט אחד, איזה סטודנט היית? למה משפט אחד? יש לי מילה אחת, הייתי נודני. הייתי שואל, הייתי מתעניין, הייתי מקשה, הייתי מעצבן, והיום אני יכול לומר בדיעבד שאם הייתי הסטודנט של עצמי, אז אני הייתי מוציא את עצמי מהכיתה. הקריה האקדמית אונו, איך הכל התחיל? הייתי רשום ללימודי ראיית חשבון. רגע לפני תחילת שנת הלימודים החלטתי שאני רוצה ללמוד משפטים. בדיעבד אני מספר לעצמי כל מיני סיפורים, כמה שזה הרבה יותר מתאים לי באופי, אבל פשוט רצתי עם תחושת הבטן. אני עיוור צבעים, וזה חשוב. כי אני חושב שבקריה האקדמית אונו זה היה פעם ראשונה שנחשפתי לכל כך הרבה גוונים שונים בחברה הישראלית, והבנתי באמת כמה מורכבת המדינה הזו שאנחנו גרים בה. אני חושב שזה דבר הכי חזק שלקחתי איתי אחר כך קדימה. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? אני חושב שהיו כמה שנקשרתי אליהם במיוחד, אבל יש אחד שאני ממש מרגיש שהפך להיות מנטור, או אפילו חבר קרוב שלי לאחר מכן, פרופסור יובל בשן, שהתחלתי לפנטז, עוד לא גיליתי לעצמי שאולי אני רוצה לעשות תואר שני ודוקטורט. מבחינת יובל זה היה דן דיל, הוא תמך בי לאורך כל הדרך. עד היום הוא יודע עליי הכל, הוא יודע מה קורה בזוגיות שלי, מה קורה כשאני מציע ניסויים, הוא הזמין אותי לשתות קפה, הכנו קפה שחור, ואני שואל אותו, תגיד, איך אפשר לסבול סטודנטים כמוני שמקשיב ולא מוותרים? והוא אמר לי, יונתן, אתה חייב לאהוב את הסטודנטים שלך. אם אתה לא אוהב את הסטודנטים שלך, זה לא עובד. אז כן, באמת נרקם לנו קשר מאוד מאוד מיוחד. קודם כל, ריגשת אותי מאוד. באמת היית סטודנט נודניק, אבל זה בדיוק הסטודנטים שאנחנו אוהבים, או שאני אוהב. אמרתי לך, אתה חייב להיות דוקטור, אתה חייב להיות מרצה, אתה חייב לעמוד מול סטודנטים. כי אתה מהרגע הראשון לא פחדת. היה ברור שהיתרון היחידי שיש לי עליך זה יתרון הידע. לא השכל, לא התבונה, לא הדברים האלה. אז זה בדיוק החומר של סטודנטים, שהיה ברור שאנחנו צריכים אותם גם בתור מרצים. אחד הדברים הכי חשובים, בטח לי כדיקן, אבל גם בכלל, זה שיבואו אנשים עם קולות שונים, שלא יעססו להפריע את השירה המשותפת הרגילה. והיה ברור שאתה כזה. וכשעומדים לך מול סטודנטים, אז הם מחייבים אותך לעשות את מה שאני מצפה מכל סטודנט לעשות, לקחת את הסימני קריאה, להפוך אותם לסימני שאלה, יכולת אפילו לשלוש נקודות, ולהטיל ספק. אתה זוכר שבשנה שעברה נכנסתי עוד, זה היה לפני תקופת הזום, וראיתי שיש רחש בכיתה שאני בא לבדוק אותך, ופתאום, פעם ראשונה, חשבתי שבאמת הגישה הכלכלית למשפט, הגישה הזאת צודקת. אולי לא ראיתי את כל התמונה. ויצאתי מהשיעור, ופתאום קלטתי שבכלל לא מילאתי את הדוח שאנחנו ממלאים, כי הייתי שקוע במהות. מה שיפה בקריה האקדמית אונו זה שהסטודנטים הם לא פחות מלמדים מאשר אנחנו בתוך האולם. ועם סטודנטים כמוך, לא ברור מי המורה ומי התלמיד. וכיף להיות תלמיד כזה.